Go, it's okay. You look at my statue, כל מטר כזה שנראה, תמיד הוא מראה, אמרתי אני רואה שבניתי את הטיול, אמרתי אני מתכוון לאתר הזה, אבל למה שאני אותך את מגיע, וחיים את אותם הגדולות שלנו, זה פשוט אחרא גם את האש, ומבעתי מה אתה... נראה, עזב אותך, אז את יכולה לרדת איתה. לא מוכרים עליך, דוגמה, אני חושבים לך מי שאתה, זה כמו בבוים. שמיע, זה. אני לא עושה משהו בשביל ירחי אותי, זה צינור. זה אוטומטי, אפשר לתת אוטומטי. להגיד איתה למטה, ככה? לא, לא. לא. אז מה אני אין סוחים בעשר? תלדו שושמות בעשר. לא, זה בדרך. עוד שעתיים מביא את העגלה.
אמיר גדליה נראה כמו ה... אלה מהפלמ"ח שכבשו את מצדה. בואי נא, אמיר, רד עם הכובע הזה. תתן לי את הוידאו. לא, אני אצלם. לא, אתה לא יכול לצלם, זה כל עדים וחבל על המכשיר. נורא. הנה, אני מעיר לך עם השעון. להתראות, ארוחת ערב ב8. לא, משם יש וידאו, עבד עליהם. יש אנשים שיורדים, אימא. דודו, לא יודעים את הדרך חזרה. ראו, מכאן הכנסה לבטן האדמה. זה המסאי, בטן. לא מעביר כאן את שם, בבקשה. Thank you.
השנה עשינו. אז זה ממש שמה, אולי יש פה מפלצת כמו בלוכנס? יש את הלוכנס.
בבית. כן. לא, אבנים שקפות. איתי, אל תמר נשקל הגבולות של האבנים. גמרתם? הם עשו פיפי. מאוד נורא. מה קרה? זה פשוט כך נוראי. אבל רגע, תגידי לו, אל תעשה את זה. יש עד איך החלון נחף? את החלון שפיקת את הגיון? לא, זה... ותקרי משהו. אתה רוצה להיכנס? תן לי את המצלמה. תשאי גם את המשקפיים, שימי לי בתיק. רגע, אבל האחורית... יכול להיות שהוא רצה לבוא מהגן.
האדמה בשביל. אולי גם בחורים צריך להוציא? איפה? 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 כמה גברים שוכבים את זה, מה זה שוכבים את זה? זה גלגלים, לא? מה שנכון, נכון, יוצאים כאן הרבה פחות. דוד אמר שבחוץ קופצים הרבה פחות. בחוץ קופצים פחות. נראה בסדר, כן, לא. יש לנו סופת חול, כאילו אנחנו רואים את זה לרמות. כל המוסף בא להישאר ככה. התחלתי לתכנן את חלוקת השינה פה בלילה. אנחנו חילשנו כבר שהייתם בחוץ. עוד לא בטוח שלא נזדקק לזה. יש לנו בעיה אחת פה, עם השתיים של האורחות. מה עם המדריך? עם המדריך הבעיה, מה קרה? הוא רוצה איתם? כן. סליחה, הם בבגש, כך שאין בעיה עם המדריך. מה לפנינו מסרב להיות מאחורינו, מה יהיה? לא, אנחנו עוד מעט, אנחנו עוד מעט ממש קובעים לפנייה חדה מזרחה. אנחנו נחצה שוב פעם את הנהר, את נהר הקרפה. יש שם גשר? ויש לנו עוד בערך לדעתי עוד שנייה. 40 קילומטר. לא פחות. 38. 30 קילומטר.
עופר, חבל על הווידאו. הנה הוא יוצא, קפיצות, קפיצות. אופ, אופ, אופ. בחוף אחר הם היו נראים שחורים חולים. עד כאן הם נראים נראים כל כך. לא, זה זן אחר. לא, לא, זה לא זן אחר. כאן הרקע הוא כל כך שחור. זה משהו... תראה, תראה אותו, תראה אותו. תראה, תראה, תראה פה. תראה, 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 תראה. איך הוא עושה... תגלו. ניקאו יבוא. תפי יאו, תביא את המתפעים למיאו. לא צריך לטייל איתו. לא, רק צריך לו אמבטיה. לעשות אמבטיה? לא לעשות לו, לתת לו. הילדים, יש אמבטיה, הילדים לא בבית, יש אמבטיה. אני מגיע, בסדר. קטרצ'יק, זה ממש צעיר. זה נראה כמו המפלצת מלוכנס.
ככה בגבעים, אה? כשאתה לא כמובן אין לי עושים לנת הרבה
מה זה? זה הגיע ל-37 ולא חוזר.